ברוכים הבאים לערוץ גיימי. היום נדבר על משחק חדש בשם סייקונאוטס 2. שנת 2021 סיפקה לי כמות מכובדת של משחקים מעולים, בין ריטרנל, רזידנט איבל וילג', ראצ'ט אנד קלנק, ריפט אפארט, אימורטל פיניקס רייזינג, מונסטר הנטר רייז, פוקימון יונייט, סייברבאג ועוד משחקים רבים. לא היה רגע אחד בו היה חסר לי משהו לשחק. ובעוד שיש עוד מספר חודשים מפוצצים במשחקים מכל טוב לפנינו, סייקונאוטס 2, לפחות בעיניי, בין המתמודדים הראשיים לתואר משחק השנה. וואו! אם אתם גיימרים שאוהבים משחקי הרפתקאות, זה משחק שאסור לכם לפספס. Can I play? המשחק חינם למנועי גיימפאס, You Lucky Bastards, וניתן לרכישה בפלייסטיישן ובסטים. ולמי שמתבאס להוציא כסף על משחק שניתן חינם בגיימפאס, What a rip-off! תדעו שהוא שווה כל שנקל. ואפילו שהחברים באקסבוקס ישראל סיפקו לי קוד סקירה למחשב, רציתי לשחק בו על קונסולה, ורכשתי אותו במחיר מלא מחנות פלייסטיישן, וזה לא רכישה שאני מתחרט עליה לרגע. Surprisingly acceptable. ולפני שנמשיך, יש לי חדשות טובות חברים. יש בידיי קוד למשחק החדש והיפהפה קינה ברידג' אוף ספיריטס, ואני רוצה לחלק לכם אותו. מדובר בגרסת הדיגיטל דילקס של המשחק לפלייסטיישן 4 או ל-5. וכל מה שתצטרכו לעשות זה לצפות בסרטון הזה עד הסוף, ולכתוב בתגובות אם שיחקתם בסייקונאוטס 2, ואם כן, מה חשבתם עליו. ואם לא שיחקתם, כתבו למה לא, והאם הביקורת הזאת עזרה לשנות את דעתכם לגביו. אין הגרלה, לא צריך להביא סאבים, למרות שזה כמובן הכי ישמח אותי בעולם, רק לכתוב מהלב ואבחר מבין התגובות האהובות עליי את המנצח. נראה לי זו דרך הרבה יותר טובה לחלק לכם משחק, אז שיהיה בהצלחה חברים. הדרך הכי טובה שאני יכול לתאר את הקסם של סייקונאוטס היא להשוות אותו לסדרת הארי פוטר. למתבונן הציני מהצד זה יכול לראות ילדותי, אבל מי שקרא את הספרים יודע שגם אם ההתחלה איטית, העלילה הולכת ומתפתחת ולאט לאט שואבת את הקוראים עמוק יותר ויותר לתוך עולם קסום ומסתורי. זה הארי פוטר וזה גם סייקונאוטס. רק שבמציאות, סדרה אחת הצליחה בטירוף והפכה לרב מחר עם סרטים שוברי קופות, והשנייה נעלמה בין דפי היסטוריית הגיימינג כעוד מאסטרפיס שיצא בזמן הלא נכון. See for yourself. Hi, I'm Tim Schafer, and 15 years ago, I started Double Fine Productions, mostly because I wanted to make a game. הודות למעריצים שהמשיכו לשחק, לשתף ולאהוב את סייקונאוטס המקורי, ועודדו את טים שייפר, מנהל הסטודיו המוכשר בטירוף של חברת דאבל פיין, לעשות המשך, ואף תרמו מכספם כדי לגרום לזה לקרות. כעבור 16 שנים, זה קרה. סייקונאוטס 2 הגיע, וחברים, ההמתנה הייתה שווה את זה. כמה מילים על המשחק המקורי. אי שם ב-2005, דאבל פיין שחררה את סייקונאוטס, פלטפורמה מקורי מאין כמותו. I am the milkman. My milk is delicious. הגיימפליי המבוסס על מריו 64 ובנג'ו קזוי, בו אנו מסתובבים בעולמות שונים, לומדים יכולות חדשות ואוספים אינסוף חפצים. רק שבמקום כוכבים או פאזלים מוזבים, אנו אוספים מטענים רגשיים. ובמקום מסכי הקרח, המדבר והבית הרדוף רוחות שאנחנו רגילים לראות בפלטפורמרים, חקרנו עולמות פסיכודליים המתרחשים בתת מודע של דמויות קוראות ומרתקות. המשחק מתרחש במחנה קיץ שמאמן צעירים וצעירות ששואפים להיות סייקונאוטס. אנשים עם היכולת להיכנס לראש של אחרים על מנת לפתור את הבעיות הרגשיות שלהם. גיבור המשחק, רז, שגדל לתוך משפחה המככבת במופעי לוליינות משפחתיים, מגלה שיש לו כוחות על, מה שמפעיל חרדות עמוקות אצל משפחתו ומאלץ אותו לברוח למקום בו יקבלו אותו, למרות ובזכות השונות שלו. וכך רז מוצא את עצמו בהוגוורטס, במחנה לפסייקונאוטס. למשחק הראשון העלילה קסומה משל עצמו, מסכים משוגעים שלעולם לא אשכח, וגם היום אני ממליץ לכולכם לשחק בו. אבל מי שמתכנן לקפוץ ישר למשחק השני, אל דאגה. ניתן לראות תקציר של העלילה של המשחק הראשון דרך תפריט האקסטרות כשמפעילים את סייקונאוטס 2. אולי ראיתם טריילרים והעיצוב דמויות שהמשחק נראה לכם מוזר. גם אני הרגשתי ככה פעם ראשונה ששחקתי, אך במהרה אתם תישאבו עמוק לאסתטיקה הטיפ המעוותת בעולם של סייקונאוטס. Hello. וגם אם לא תתחברו לעיצוב הדמויות, אני מבטיח שעיצובי השלבים המפתיעים והפנטסטיים יגרמו לכם להתרגש כל פעם מחדש. Scanning for fingerprint. Access granted. האזור הראשי בסייקונאוטס 2 הוא מפקדת הפסיכונאוטים, אליה רז מצטרף כמתמחה טרי. Wow! I
can't believe I'm really here. רז המסכן לא יקבל את קבלת הפנים הראויה לו כגיבור, אלא ימצא את עצמו במהרה קורבן של טרולינג מצד מספר מתמחים אחרים, שנועלים אותו ממחסן וגונבים לו את הבגדים. Guys? Oh, come on! הסיוט האולטימטיבי ליום הראשון בעבודה חדשה. This is embarrassing in so many ways. עם מעט תושייה והרבה כוחות על, רז מחלץ את עצמו מהסיטואציה המביכה, וההרפתקה שלנו מתחילה. בשונה משחקי מריו בהם הכניסה למסכים היא דרך פורטל או דלת כלשהי המסומנת בצורה ברורה, בפסייקונאוטס הגישה למסכים קורית כשאנו פוגשים דמות ומבינים שמשהו לא תקין קורה בראש שלה. אז יחבר מכשיר המאפשר לו להיכנס לתת מודע של הדמות, וכך נצלול עמוק לעולם הפנימי של דמות רבות, והתוצאה תמיד מרגשת ומפתיעה בטירוף. You think the human mind is safe? Well, that's cute. במסך הראשון נבקר בתת מודע של מנהלת המפקדה, ומה שנגלה שם הוא שילוב של קזינו מפואר וחדר מתים. Good luck collecting your debts after I'm dead, losers. נשמע הזוי, ברוכים הבאים בפסייקונאוטס. במהלך המסכים השונים נלמד כמובן תנועות חדשות, כמו היכולת לחבר בין מחשבות, שבפועל תאפשר לנו לזבזב למקומות שלא היו נגישים אחרת. להאט את הזמן ועוד תנועות רבות מפתיעות שיעזרו לנו גם בקרבות וגם בחקירת העולמות ומציאת סודות וחפצים שיחזקו אותנו. הדרך הראשית להתחזק במשחק, מעבר לפתיחת היכולות, היא העלייה ברנק שלנו כפסייקונאוט. ישנם מספר דרכים לעלות ברנק, בין השאר מציאת קלפים, פסייקארטס בעולם הכללי, או מטענים רגשיים ופיגמנטים בתוך עולמות התת מודע השונים. כל רנק מאפשר לצבור נקודות מתמחה, איתן נוכל לשדרג את היכולות הראשיות שלנו, ובנוסף, ישנן מכונות בהן נוכל לקנות סיכות שונות, שמעניקות לרז מגוון שדרוגים פסיביים ואקטיביים, ואפילו קוסמטיים. בקיצר, יש הרבה תמריצים לחקור היטב את העולמות השונים שסביבנו. I don't have a key. כל זה לא משנה בך אם הגיימפליי לא טוב, וחברים, הגיימפליי בפסייקונאוט 2 הוא שיפור משמעותי על הראשון, מבלי להרגיש כמו משחק שונה. מגוון היכולות המגניבות של רז עושה את חקר הסביבות השונות, והחל משונות להנאה פלטפורמרית טהורה. הקרבות אינטנסיביים יותר, הבוסים קשים יותר, אבל לרגע לא הייתי מתוסכל. אולי חוץ מאחד הבוסים שהיה מגניב בטירוף, בו נלחמתי נגד 3 שופטים בתוכנית ריאליטי סטייל מאסטר שף, שאכלו יותר מדי ומקיאים עלינו באינטנסיביות, בזמן שאנחנו מנסים למצוא את הרכיבים הנכונים להכנת מנת הגמר. וגם במקרה הזה מתתי כי התעלמתי כל המשחק מחפצי הבריאות שאפשר לקנות בחנות. וגם התסכול כשמתתי התגמד מול הכיף שחוויתי להילחם מול בוס מופרע שכמותו לא נראה מאז גרייט מייטי פו האגדי. I am the great mighty Pooh. למי שלא יודע על מה נדבר, צפו בסרטון של גיימי על קונקר. אתם חייבים. Looks like our judge liked that dish. Perhaps a little too much. טוב, מכיוון שזו ביקורת ואי אפשר רק לשבח, בואו נדבר על מספר דברים שהפריעו לי במשחק. במקום הראשון, הדבר הכי מעצבן הוא העובדה שכדי להחליף בין הכוחות השונים והשימושיים ביותר שלנו, אנחנו צריכים להיכנס כל פעם לתפריט היכולות. יש רק 4 קיצורים ל8 היכולות הפסיכונטיות של רז, מה שגרם לי להתעצב בהחלפת יכולות לפי הסיטואציה, ולהזניח כוחות שהיו עוזרים לי בקרבות לטובת כוחות שנחוצים להתניידות. חבל שלא יתאפשר למפות את שאר היכולות לכפתורים נוספים בשלט, או לפחות לספק לנו גלגל נשקים כמו ברצ'ט ומשחקים רבים אחרים. Not cool, double fine. דבר שתמיד מבאס זה שגם פה יצא לי לתקע לפעמים בגיאומטריה של המסכים, אך ברוב המקרים לחיצת כפתורים אינטנסיבית הצליחה לנצח את הגליץ', ולשמחתי יש במשחק אוטוסייב נדיב, אז גם אם תאלצו לצאת מהמשחק, לא תאבדו התקדמות משמעותית. ואם אתם קולקטורס מושבעים כמוני, התכוננו לתלישת שיער עצבנית כאשר תצטרכו לסרוק מסך פעם אחר פעם בחיפוש אחר פיגמנט צורר שמונע מכם להגיע ל-100% קומפלישן. המסכים גם ככה מחולקים לתתי אזורים, אז זה היה נחמד אם הייתה אינדיקציה באיזה תת אזור נמצא הפיגמנט החסר. That's it. The path is clear to the object we desire. אחת החוזקות הכי גדולות של המשחק היא הכתיבה. When I designed that one, I was sad. That one, I was just hungry.
ובעוד שהקאצין שנונים ומרגשים, יש שיחות שמתרחשות מחוץ לסצנות העלילתיות, בהן ניתן להמשיך לדבר עם הדמויות השונות, והתשובות שאנו מקבלים לרוב קצרות ולא מעניינות. פאץ' עם אופציה להאיץ הטקסט יכול לבוא בטוב, כי כרגע ניתן רק לדלג על שאלה שלמה, ואנו עלולים לפספס מידע חיוני. הגרפיקה של המשחק אמנם לא מתחרה במשחקים כמו Ratchet & Clank Rift Apart, אבל עיצוב הסביבות כל כך מוצלח ששכחתי שאני משחק במשחק שאפילו לא מותאם ל-PS5. מכל הדברים במשחק, דווקא המודל של הדמות הראשית רז הרגיש לי מיושן. משהו באיך שהתאורה משפיעה עליו בהרבה אזורים לא מחמיא לו. אבל האנימציות עצמן מעולות, ולמשחק בכלליות יש גרפיקה שאהבתי מאוד. למי שיש את הבחירה בין לשחק על האקסבוקס, הפלייסטיישן או המחשב, קחו בחשבון שגרסת הפלייסטיישן באופן מפתיע מציעה רזולוציה ו-FPS נמוך יותר מהגרסאות המקבילות למחשב על האקסבוקס. אולי זה לא אמור להפתיע. בכל זאת המפתחת דאבל פיין נקנתה על ידי מייקרוסופט. הייתי יכול בכיף לספר לכם על עוד ועוד מסכים שונים ומגניבים ברמות, על יכולות חדשות שממש אהבתי או קטעים בעלילה שאשכרה ריגשו אותי, אבל עדיף להשאיר לכם לחוות את ההפתעות והטוויסטים השונים כשתגיעו אליהם בעצמכם. The rest, you're gonna have to see for yourself. ועוד משהו חשוב לפני שנסכם. לסייקונאוט 2 יש סאונדטרק פשוט אדיר. כל מנגינה מלאה באופי כמו המסך אותו היא מלווה. לסיכום, אם אתם אוהבים פלטפורמרים, מכורים לאסיפת קולקטיבלס, או שבכללי בא לכם לצאת להרפתקה קסומה בעולמות הכי מקוריים במשחקי וידאו, רוצו לשחק בפסייקונאוט 2. אז העיצוב קצת מוזר במבט ראשון, ואולי לא שמעתם עליו, כי מה לעשות, לא לכל משחק יש תקציב פרסום של פיפה חדש, אבל קורה פה נס שלא רואים בתדירות גבוהה בעולם הגיימינג ובכלל. 16 שנים אחרי יוצא המשך שמצליח לעמוד בציפיות המעריצים של המקורי, ולתת לנו הגיימרים של שנת 2021 טעימה מתוקה ומודרנית מהקסם של משחקי העבר. סייקונאוט 2 זמין עכשיו באקסבוקס או פלייסטיישן או במחשב. אם אהבתם את הסרטון תנו לייק, כתבו בקומנטס, ואשמח כמובן שתצטרפו לדיסקורד של הערוץ גיימינג. ועכשיו אם תסלחו לי, אני קופץ שנייה לתת מודע של מישהו. נתראה בסרטון הבא חברים.